אז זאת הזדמנות מאוד גדולה להגיד, קודם כל, מזל טוב עם הלידה של הספר החדש, פרקים נבחרים בפסיכולוגיה משפטית של פרופסור משה זקי, קודם כל מזל טוב. תודה רבה. התחושות שעוברות בלב רגע אחרי הלידה של הספר, ואני יודע שכבר עשרות מהספרים הגיעו לאנשים שדעתם מאוד נחשבת בתחום הזה של פסיכולוגיה ומשפט, אבל כשאתה אוחז ככה את הספר ביד, התחושות שעוברות בלב האב המאושר, התחושות הן של, כמו שאמרת, לידה. יש איזה דבר שמתחיל כתהליך ונבנה, וכמובן הוא נבנה ומגיעים בסוף להוספיטל. וכאן התהליך היה יומיומי בקשר שוטף עם הראלה, וזה נמשך אחר כך עם רננה. ולכן זה מאוד מאוד מרגש כמובן. ותכף נדבר על הצוות שעבד וליווה ותמך וכולי וכולי, אבל קודם כל הקורא. אם היית מדמיין את הקורא הבינלאומי בסינית, באנגלית, בעברית, והיית רוצה שיקח תובנה אחת איתו מתוך העמודים והדפים של הספר, מהי התובנה הזאת? התובנה היא שהיום בספר הזה יש ענף לפסיכולוגיה משפטית במדינת ישראל, זה מוכר גם במשרד הבריאות שנותנים רישוי פסיכולוגי בהתמחות, וגם בהסתדרות הפסיכולוגים בישראל, וכמובן באקדמיה. וענף המוכר הזה, המשמעות שלו היא? היא שביקשו ספר לימוד אחיד לכל האוניברסיטאות בארץ, ומתווה אבחוני וטיפולי פורנזי לכל הפסיכולוגים. ולכן זו הייתה הזמנה כמעט של כל השדה. ומתוך השדה הזה, תן איזשהו פרי שצמח ונובט מתוך התלמים. איזשהו סיפור, איזושהי תובנה, איזשהו כלי טיפולי שיפוטי שאתה ככה מתוך הניסיון שלך עשרות שנים, גידלת בתוך השדה הזה. רגע אחד שהוא רגע מאוד משמעותי מבחינתך. אני חושב שיש רגעים, פשוט לא רגע אחד, מפני שאני הגעתי לאדמה, מדבר וצייה, ופיתחתי משהו שכאילו היום הוא מוכר בתור עשייה, אבל אני חושב שהרגע הזה היה בתקדימים משפטיים שנתבקשתי על ידי שופטים עוד לפני חקיקה בהם, למשל סעיף גיל הרך, עוד לפני שוועדת שנית בכלל התכנסה כדי לדון בתחום הזה, אז כבר היה פסק דין שבו ביקשו ממני להיות שותף בו בהכרעת הדין, שהלך על אותו מדווה, ואז שרה לבני ביקשה ממני כמובן לתת לה ייעוץ אישי לגבי הנושא של סעיף גיל הרך בחקיקה הישראלית. ולכן אני אומר שוב, זה דברים שהם כאילו נולדו תוך כדי הספר הזה. זה לא היה קיים, וזה מאין נוצר יש. למשל, מאבק משמורת של סבא, שאבא לא מאפשר לו להיפגש עם הקטינים שלו. אתה מבין? ובספר הזה זה נמצא, כלומר, כל מיני דברים שאנשים לא יודעים, יודעים דברים שכיחים של מסוגלות הורית, של גירושין, של חוק אימוץ, חוק נוער, אבל יש הרבה דברים שלא מכירים. כמובן, הנושא של הלכת הגולגולת הדקה, שהיא קורית ברשלנות מקצועית, ושאנשים לא מכירים, וכל מיני בתחום המשפט הפלילי וכולי. פרופסור משה זקי, אז קודם כל לעונג, תודה גם שהצטרפת למשפחת קונטנטו, קונטנטו טבעי. סיכום שלך מתוך המסע לאורך החודשים של העריכה והספרותית והלשונית וההגעות ועיצוב, סיכום שלך על העבודה המשותפת כאן עם הצוות. אני משווה אותו לארבעה ספרים הקודמים שבתוכם היו הקיבוץ המאוחד, שני ספרים היה דיונון של אוניברסיטת תל אביב, אופיר ביקורים היה בנושא משפט וילד ונוער, וזה, אני חושב שכאן, קודם כל, כאן הייתה מסירות משגעת, וידעתי שאני בגיל כזה שיכול להיות שזה הספר הזה יהיה כאילו, לא מסכם את הכתיבה, אבל בסך הכל יכול להיות, ולכן ביקשתי יותר הקפדה.
והראה לה בזמנו והמשיכה רננה, היינו בקשר יומיומי ממש, ולכן אני חושב המסירות בנג'י לגבי הגרפיקה, אפילו התייעצתי עם בת שלי שהיא בתחום הגרפיקה, ועד שהגענו לגרפיקה הזו שעשינו, ולכן אני אומר שוב יש יחס אישי ורמה מקצועית ומסירות בין ג'יאגרפיקאי, כמו שאמרתי, והנושא של העריכה הקלדניות. כל פעם הייתי מחזיר להם איזה תיקונים ולעדכן דברים מלפני 10 שנים לתקופה של 2016, אפילו מבחנים פסיכולוגיים. ונושא של עריכה לשונית ועריכה העורכת הראשית ומאשרת, ועוד פעם אני מתקן ועוד פעם חוזר עצמו, ולכן לא הייתי יחס אישי כזה ויחס מקצועי ברמה כל כך גבוהה ומסירות מאוד גבוהה. ורננה יודעת את זה, והראלה בטח, אני לא מכיר אותם במראה, מפני שכל הזמן היינו בקשר דיגיטלי, אבל זה היה מתמיד כזה, והיא הייתה נאמנה, עובדה שלא ידעת שהיא שלחה לי 60, יחד עם פליירים, יש גם פליירים לזה, ופשוט כבר איתך, לא נשארו לי ספרים, רק 2 לילדים ואחד בבית לרעייתי, מפני שחטפו את זה כאילו, והיום התחילו לבוא הזמנות, אני בטוח, דרך סטימצקי וה... סטימצקי וצומת ספרים והחנויות הפרטיות וגם הספר הדיגיטלי באמזון. המון המון תודה על המילים החמות ותודה רבה לך, ואתה יודע למה כל המסירות הזאת? כי דומה מושך דומה. אז תודה רבה לך ולחיים. לחיים, תודה רבה, תודה רבה, מזל טוב.